שיסתכל על מה קורה בעזה ועל מה קורה בביירות. הפעולה של חיל האוויר, גם בהתקפה, גם בהגנה, מקנה חיים לאזרחי מדינת ישראל. האיראנים לא גירדו אפילו את היכולות של חיל האוויר. אין אף טייסת שנפגעה, אין אף מטוס שנפגע, אין אף מסלול שלא מאפשר המראה, ואין שום פגיעה ברציפות שלנו. ומי שחושב שדרך ניסיון לפגוע בישראל, הוא ירתיע אותנו מלהגיב, שיסתכל על מה קורה בעזה ועל מה קורה בביירות.